אז... דקה אחרונה. אז את באה לפה גם מחר? לא, יש לי מבחן עצום מחר, אני חייבת ללמוד. אני חוזרת היום לדירה שלי בירושלים. מה איתך? אני פה מחר. חבל. טוב, זהו, המבחן נגמר. תורידו בבקשה את המחברות, תניחו את העטים. זהו, אנחנו נאסוף עכשיו את המבחנים, ואחרי זה אתם משוחררים ללכת. טוב, אני ארד למשרד להביא את המבחנים. אוקיי. אתה רוצה שאני אבוא איתך? לא, אין צורך, תודה. טוב, אז... מעולה, אז יצא לי, זה מסתדר בדיוק עם האוטובוס, אז אני נראה לי אזוז. אחלה. טוב, היה נעים להכיר. כן, גם לי. תהנה מחר. תודה. בהצלחה במבחן. תודה. טוב, ביי. ביי.